פעמים רבות עולה באקסל הצורך לחלק את התאריך למרכיביו ליום, לחודש ולשנה. לדוגמה ארצה לדעת מהם כל התאריכים שחלו לפני אמצע החודש. ארצה לדעת מהם כל התאריכים שחלו ברבעון הראשון, כלומר בשלושת החודשים הראשונים, או בשנים מסוימות. אז בואו נוסיף כאן כותרות. יום, חודש ושנה. ובואו נראה. הפונקציה לשליפת היום היא הפונקציה די. היא נמצאת כאן בנוסחאות. תאריך ושעה, די. כל מה שאני צריכה לעשות הוא להצביע על התאריך וללחוץ על אישור. שימו לב, קיבלתי את המספר 13. בואו נגרור, ואני רואה שהפונקציה שלפה מעמודה a את הימים. 13, 21, 8, 14 וכן הלאה. בואו נשלוף את החודש, שוב תאריך ושעה, והפעם הפונקציה היא month. בואו תציג לי את החודש. שמוצג בתאריך הזה. נגרור, והנה אני רואה 2 שמציינת פברואר, 3 שמציינת מרץ וכן הלאה. ואיך נשלוף את השנה? באמצעות הפונקציה year. אני הולכת כאן לתאריך ושנה, לוחצת על year, מצביעה על התאריך ולוחצת על אישור. בואו נגרור, והנה הצלחנו לשלוף את השנים. אז כמו שאנחנו רואים באמצעות שלוש הפונקציות day, month ו-hear, הצלחנו לחלק את התאריך למרכיבים שלו. ונניח שהיה לנו מצב הפוך שבו קיבלנו טבלה מחולקת על פי יום, חודש ושנה ונרצה לייצר ממנה את התאריך המלא, לצורך כך נשתמש בפונקציה date. לפונקציה date שלושה ארגומנטים. הארגומנט הראשון מבקש להזין את השנה, השנה היא את החודש והשלישי את היום. אז בואו נזין, השנה נמצאת כאן, החודש נמצא כאן, והיום נמצא כאן. בואו נלחץ על אישור, אנחנו יכולים לראות שאקסל בנה לנו משלוש העמודות את התאריך המלא. בואו נגרור, אנחנו יכולים לראות שמה שכתוב כאן זהה לתאריך הזה.